אתה יודע מה הכי הביך אותי? הרכב שלי נראה כאילו לא נשטף כבר חודשים. לכביש הגישה שלי היו כתמים שחורים שלא הצלחתי להסיר. רהיטי הגינה שלי היו מכוסים באזוב ירוק. בכל סוף שבוע בזבזתי שעות על שפשוף ולעולם לא נראה נקי. לשכן שלי היו אותן בעיות. אחר כך יום אחד ראיתי אותו מסיים את כל כביש הגישה שלו ב-15 דקות. הייתי חייב לשאול אותו מה הוא משתמש. הקישור בתיאור מציע מבצע מוגבל על ג'טרקס עכשיו, יישאר איתי עוד כמה שניות. הנה מה שהוא הראה לי. ראש התזה בלחץ גבוה שמתחבר ישירות לכל צינור גינה סטנדרטי. אין צורך לקנות מכונת ניקוי בלחץ עיקרה. אין צורך לזכור שירות ניקוי מקצועי. פשוט חבר את ג'טרקס לצינור, פתח את המים, ותקבל סילון חזק וממוקד שחותך דרך לכלוך, שומן, עזוב ורפש תוך שניות. מה שגרם לי להשתכנע הייתה הפשטות. ראש ההתזה המדויק מכפיל את לחץ המים עד 4 פעמים, ויוצר סילון עוצמתי מהצינור הרגיל שלך. דפוס ההתזה המתכוונן מאפשר לך לעבור מזרם צר בלחץ גבוה לכתמים עקשנים ועד למעברר רחב לשטחים גדולים. והבנייה האיתנה פירושה ללא נזילות, ללא שברים, עובד עם כל מחבר צינור סטנדרטי. בפעם הראשונה שהשתמשתי בו, ניקיתי את כל הרכב שלי תוך 8 דקות. ללא שריטות, ללא סימנים, פשוט מושלם. כביש הגישה שלי שלקח לי שעתיים שפשוף לפני כן, 20 דקות עם ג'טרקס. רהיטי הפטב שלי נראו כמו חדשים. אפילו הגריל שוויתרתי עליו יצא נקי. ג'טרקס מגיע עם אחריות החזר כספי מלא של 30 יום. הקישור בתיאור מציע הצעה מיוחדת פעילה עכשיו. אם אתה עייף מכך שהניקוי לוקח לנצח ולעולם לא נראה טוב, זה הדבר האחד שבאמת משנה את זה.